אני רוצה שתבינו משהו. הנקודה העיקרית של רבי נחמן זה לדעת לגשת אחד לשני. לדעת להנגיש, לדעת להגיש נכון אחד לשני. הנקודה היקרה בקוביה הזאת בתורה למד חד של רבנו, זה לדעת שזה שעומד מולך, הוא קטן ממך, בדעת, בהבנה, בגיל, בניסיון. אל תנסה לבוא אליו מלמעלה. אל תנסה לדבר אליו גבוהה, גבוהה. זה שכולם למדת בכולל, והשתבח שמו לעד, אתה פוסק הדור, או אתה גאון הדור, או אתה בקי הלוך ושוב. אם עומד מולך מישהו שהוא בדרגה שלך, דבר איתו באותה דרגה. אבל אתה מגיע אחרי יום שלם בכולל, לדבר עם אנשים שבכלל באו עכשיו ממועדון, או הולכים אחרי השיעור למועדון. אם אתה תתחיל לדבר איתו, כאילו עומד מולך איזה אברך יקר, או ראש ישיבה, אם דבר איתו בשפה הזאת הוא יברח. למה? אתה בא עם הרבה אור, והוא בא קטן בדעת, ואתה שם עליו עכשיו מלא אור, אתה מסנבר אותו. קחו אדם בחושך. בחושך רואים או לא רואים? לא רואים בחושך. אבל עדיין בחושך יש ראייה שרואים בה משהו. ברור שכן, רואים. בחושך רואים. למרות שיש חושך, הראייה, העין, יודעת לראות גם בחושך. תן לחושך טיפת אור, האדם יודע לצאת משם. טיפת אור בחושך, למרות שחשוך, העין שלנו יכולה לראות. אבל אם אני אקח עכשיו לאדם, אני בא לעזור לו. ובחושך, אני שם לו פרוז'קטור. הוא יראה או לא יראה? סנברתי אותו. למה? הוא נמצא בכזה חושך שאור גדול יסנבר אותו. מה צריך לתת לו? פנס. זה אומר רבי נחמן. אתה צריך לדעת מול מי אתה עומד. האדם הזה בחושך, דבר איתו מתוך החושך. האדם הזה במקום נמוך, תבוא אליו מלמטה. האדם הזה במקום של חסר דעת, תבוא אליו בראש שלו. למה? אתה אמור עכשיו להראות לו דרך החוצה מהמקום שלו. איך תראה לו? עם החוכמה הגדולה שלך? עם הפרוז'קטור שלך? עם החוכמה שלך שאתה יודע לפלפל ואתה יודע להגיד דברים בעל פה? אשריך! אבל זה לא מי שעומד מולך. בחיים, אומר רבי נחמן, אדם צריך לדעת מול מי הוא עומד. ולפי זה שאתה תדע מול מי אתה עומד, לפי זה תדע להעיר לו את האור. כי אנשים היום בעולם שלנו, לצערי, איבדנו דעת. איבדנו את ההבנה. איבדנו לצערי את השכל. אם הפכנו חתונה לדיסקוטק, אם הפכנו חתונה לאירוע הצגת אופנה, אם הפכנו חתונה לבושה וחרפה, אם הפכנו יום קדוש ליום תמה, אם הפכנו את היום הכי מקודש לישראל, שקלה צריכה להיות כמו קלה, והיא נראית כמו קלה דעת, אז הפכנו את היוצרות. עכשיו, אני מסתכל על עצמי, כן, בשיחה של רבי נחמן. אני יושב לפעמים מול קהל צעיר, בחורים צעירים, אם אני אבוא לו בשפה גבוהה, של מה שבבוקר ישבתי, למדתי בישיבה, הוא אחרי שתי דקות הגזמתי, הוא יברח לי מהשיעור. למה? אתה בא לשים לו פרוז'קטור, והוא מבין שפה של חושך. אז כדי להוציא אותו, אומר רבי נחמן, אל תאיר לו בפרוז'קטורים, שים לו פנס. עכשיו אתה אוכל סטייק. ומה זה טעימך סטייק? ואתה מתפנק על הסטייק אנטריקוט. ויש תינוק לידך ובוכה. מה קרה? מה קרה? אמא שלו יוצאת מהחדר, מה קרה? הוא רעב. בסדר. ומה הוא רוצה לאכול? הוא רעב, מה רוצים רעב? לאכול. נו, מה הבעיה? קח כפרה לך חטיפה. מה אתה עושה? למה שאני אוכל סטייק והוא לא? זה הבן שלי. נכון, זה הבן שלך. נו, למה שרק אני לא... אני לא כזה, אני גבר. אני מה שיש לו נותן גם לאחרים. אני יודעת שאני כזה, אני לארג'. בסדר, טוב שאתה לארג' כפרה לך.
הרגת את הילד. למה? מה הוא צריך? חלב. לא, אבל חלב לא טעים. לא טעים לך. זה הכי טוב לו. שאתה יודע שיושב מולך, לידך, תינוק, הסטייק שלך לא מתאים לו. מה מתאים לו? חלב. מה, מזה הוא יסבע? כן, אתה... אני אפילו לא אקח את זה טיפה בפה. איך זה מגיל, אני אקיד זה. נכון. כי אתה גדול והוא קטן. ולגדול יש את מה שהגדול צריך, ולקטן יש את מה שהקטן צריך. לכן אדם חכם יודע, לקטן נותנים מה שהקטן צריך לו. אומר רבי נחמן, ככה זה כל דבר בחיים. בעל ואישה, רב ותלמיד, אח ואחים, הורים וילדים, חברים, שותפים, כל דבר בחיים דע לך. אף פעם אל תנסה להביא את הגאונות שלך, את החוכמה שלך מול אדם קטן ממך. תבוא אליו בשפה שלו. בשפה של רבי נחמן זה דע לגשת נכון לבני אדם. כי כל החיים תלויים לא במה שהגשת לו, אלא בצורת הגשה שתגיש לו.